במלחמה על לבנון עשרות אלפי ישראלים נמלטו מהצפון והתחבאו באוהלים של גיא דמק. אנחנו לא רוצים את האוהלים של גיא דמק, אנחנו רוצים את האוהלים של המחאה החברתית, את האוהלים של הרווחה ולא את האוהלים של הטילים, את האוהלים של החינוך ולא את האוהלים של הקורבנות. למלחמה הקרובה יהיה מחיר כבד מאוד על העם והחברה בישראל. במלחמה הקרובה יפלו אלפי טילים ביום ואין לנו מקלטים ואין לנו מסכות. הממשלה הזו מהמרת על החיים שלנו, הממשלה הזו מהמרת על החיים של העמים באזור, ואנחנו אומרים לממשלה, העם נגד המלחמה באיראן. תקיפה באיראן היא לא ערובה לביטחון. פצצות חכמות אינן חוכמה גדולה כשחיים של אזרחים הולכים להיקרב. אנחנו יודעים שביטחון מושג במילים ולא בטילים. אנחנו יודעים שביטחון מושג מפירוז המזרח התיכון, מנשק להשמדה המונית. אנחנו יודעים שממשלה שהיא סרבנית משא ומתן, סרבנית הידברות, סרבנית שלום עם העמים במזרח התיכון, רק תוביל לעוד ועוד ועוד אסונות כמו שהביאה עד עכשיו. דרושה לנו חברה אחרת וממשלה אחרת. דרוש לנו כיוון אחר, לא של מלחמה אלא של שלום, לא של התחמשות אלא של צדק חברתי. אין לי מושג.